כשההורים היו משחקים קלפים, מה אבא היה עושה? מצחיק אותם. היה משחק איתנו, אחרי שהם הלכו, היה אומר לי, שבי בצד, היה קורא לה יאללה, היו מסדרים את הבית. ממה? היה קורא לה יאללה שתצחצח את הבית. אתה יודע, זה בחולון, בחולון. זה היה מגיע למצב שהוא היה יושב במטבח, ואני הייתי שוטפת, הוא אומר לי, את רוצה לצאת היום בערב, נכון? אני אומרת לו, מה לא בסדר? הוא אומר לי, פה לא נקי וכאן לא נקי, תתחילי מההתחלה. אז אמרתי שאני זוכר שהוא ביקש לנקט מוניות. כשהיינו במונית, אוי ובוי, אם הוא מבקש ממני, אמר לי, יוסי, תסתכל אם יוצא עשן מהאוטו. אז היא הייתה אומרת לי, אל תגיד לו שיוצא עשן שחור, אל תגיד לו. אל תגיד לו כלום. שלא יוצא עשן. זוכר, הייתי גם, אני זוכר שנסעתי במוניות איתו, במונית הראשונה שנסענו תל אביב, הייתי לפעמים עורך, והיו מגיעים אליו אנשים מכל השכונה כדי לנסוע לתל אביב. הם נפגשים. רגע, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. בתקופת הלימודים שלי בסמינר לוינסקי בבן יהודה, כל יום בשעה עשרות עשר, הייתה לנו הפסקה של 3/4 שעה. כל יום בשעה עשר, כולם ידעו. אבא היה מצפצף לי, 3 צפצופים, אני הייתי יורדת מהר, רצה אליו, היינו נוסעים לצבי. לצבי, חשבתי על זה, כן, בסוף בן יהודה. נכון, ליד ירמיהו, כן, כבר לא קיים. אין מצב שלא הייתי יורדת אליו, הוא היה ממשיך לצפצף, כולם היו צפצפים, תרדים, כי אבא שלך לא יפסיק לצפצף. זה אחד. ושתיים, הוא כל כך היה, הוא היה אבא. וכל עזרה הכי קטנה שהיינו צריכים ממנו, אם זה להביא מכונת כביסה, אם זה לקנות משהו הביתה, הוא היה משלם, מחזיר כסף לנוסעים, היה אומר להם, סליחה, הבת שלי הגיעה בחיי, צריך לעזור לה, היה מוריד את כולם, והיה אומר, אז עכשיו לאיפה? והיינו נוסעים לחברים שלו פעם לקנות מכונת כביסה ופעם לקנות תנור. הוא לא יכול לגמור את הטור, זה בסך הכל לגמור? שום כלום, הוא היה עוצר, בבן יהודה, פינת אלנבי שם, שם הוא היה מוריד את כולם. איך הוא היה רק רואה אותי? הוא היה אומר להם, סליחה, אני לא יכול להמשיך לעבוד, הנה כסף, לאיפה את רוצה הפעם לנסוע פעם? אנחנו מדברים על מוניות שירות קו 4, קו 5, שקיימות עד היום. אבל אז היה רק קו 4, 5. לא היה, היה קו 4. כן, זה גם לא היה... 40908. נכון. זה שם מונית, אני, מספר מונית, זה מספר שאני לא אשכח לעולם. כן, כבר החליף אותי מלי, לא. אני חושבת שכן, אבל... זה סיפור, זה סיפור טוב.